אני אתייחס לדבריו של ספינוזה. ספינוזה אמר, היות ושלטון בכוח הזרוע בלבד לא אפשרי, תמיד יש הסכמה לשלטון במידה כלשהי. כי אם אין שום הסכמה לשלטון, השלטון מתמוטט. על כן, אמר ספינוזה, כל משטר שמצליח בכל מידה קטנה ביותר הוא דמוקרטי. והשאלה היא רק כמה דמוקרטיה. והתשובה היא כמה שיותר. זה תורת ספינוזה בכמה מילים. אני רוצה להזכיר למשל שאנשים כמו ברטרנד ראסל הציגו את עצמם כספינוזיסטים. זאת אומרת, התיאוריה שלו היא עדיין מכה גלים. כי הבעיה המרכזית של מדע המדינה, או אפילו של מדע החברה בכלל, היא מי סמכה. איך אדם אחד יש לו סמכות לגבות מיסים, לגייס לצבא, להכריז מלחמה, בעצם מאיפה באה סמכות של בעלי הסמכות? השאלה הזאת, אחרי מלחמת העולם השנייה, נראתה כלא לגיטימית. כי השאלה היא לא מניין באה הסמכות, אלא השאלה היא איך לשפר את השלטון הקיים. כי אין חברה בלי שלטון, והשלטון הוא קודם כל עובדה קיימת שצריך להתייחס אליה, ולא לנסות לנמק או להסביר. קודם כל יש שלטון, והשאלה היא מהו השלטון הרצוי ביותר. והתשובה בדרך כלל הולכת לאוטופיה, אז אומרים, רגע, רגע, אנחנו רוצים שיפור שלטון, אבל שיפור שניתן, שיש סיכוי, שיש איזושהי סבירות לרעיון שניתן ליישם אותו. ולכן המצב הנוכחי היום במדע המדינה, יש חלוקים על זה, למשל הנטינגטון, שהוא היסטוריציסט, אבל הדעה באמת של היותר מעניינים במדע המדינה, היא שאנחנו רואים את השלטון כקיים, והשאלה היא כיצד לשפר אותו. ואולי הפרט החשוב ביותר הוא שהמדינות החזקות הן הדמוקרטיות, זאת אומרת שיתרון הדמוקרטיה, עכשיו לא במובן של ספינוזה, אלא במובן המקובל של המילה, שהדמוקרטיה היא המשטר המצליח, ולמעשה, אם נתעלם מהמשטרים המסורתיים, יש לנו רק שתי אופציות, דמוקרטיה ודיקטטורה. ואפילו זה, זה שאלה רק של כימות. ולכן שוב ספינוזה בא ומנחה אותנו לכיוון הדמוקרטיה. אני גמרתי. חן חן, טוב, אז אני שמח לגלות שפרסונס היה תלמיד של ספינוזה, זה לא ידעתי. אוקיי, fair enough, תודה. אפשר לשאול למה התכוונת כשאמרת שהדמוקרטיה מצליחה? כן, אני יכול לענות את זה בקיצור. זה הופנה ליוסקי. כן, אני אענה את זה בקיצור. תסתכל על המדינות החזקות ביותר בעולם, המדינות שנותנות את הטון, המדינות המובילות, גם מבחינה פוליטית, גם מבחינה תרבותית. סין ורוסיה. זה בדיוק ככה שזה לא. אני אמרתי את זה בציניות. אני יודע, אתה בסדר גמור. בסין, יחסית לא אוהב. בסיניות. לא, העובדה שלסין יש יכולות ששום משטר דמוקרטי לא יכול להשתוות אליהן. זאת אומרת, מי שלא יודע שלדמוקרטיה יש מחיר, לא יודע על מה מדובר בכלל. אני זוכר כשקרושצ'ב בא לרומניה, הכביש הראשי שבו היה צריך ללכת היה בתיקון. אז הוציאו את האבנים משני כבישים, משני הצדדים, ובנו כביש בלילה אחד בשביל לא לעבור שם. זה רק בדיקטטורה אפשר, בדמוקרטיה זה בלתי אפשרי. ולכן אין ספק שלדמוקרטיה יש מחיר. והעובדה היא שכל פעם שיש בעיות בדמוקרטיה שלוחצות מאוד, בא מישהו ואומר, אריק מלך ישראל, אנחנו רוצים לפחות לרגע מסוים דיקטטור שיפתור את הבעיות. וזה עובד בטווח קצר וזה עולה ביוקר. זאת אומרת, תמיד צריך לשאול מה המחיר ומה הרווח של כל המלצה. העובדה למשל, זה מרשים אותי מאוד, בישראל אלה שרוצים התנחלות מדברים רק בעד ההתנחלות,
ואלה שרוצים לא התנחלות מדברים רק נגד ההתנחלות. ברנרד שו אמר, כמובן היה צריך לדבר, להיות להפך. הרווקים צריכים לדבר בשבח הנישואים, והנישואים צריכים לדבר בשבח הרווקות, אמר שו. זה יותר רציונלי.